מנת להוכיח את אמיתות האמונה לא צריכים להיות גאון ולא בעל מוח חריף, צריך רק רצון אמיתי, רצון לראות את האמת, כמו שביארנו, שיבטל מעצמו את מידת הניצחון ואת המחלוקת, ואחר כך ניתן להוכיח את האמת בשתי דרכים. דרך השלילה, הדרך הראשונה היא הוכחה על דרך השלילה, פירוש. כמו במדע המתמטיקה, לפעמים אין דרך להוכיח על תוצאה מסוימת שדווקא היא הנכונה, אבל יש אפשרות להוכיח איזה תוצאה היא בוודאי לא נכונה. מה עושים? מתחילים לבדוק מה בוודאי אינו האמת. תוצאה זו לא האמת, תוצאה זו לא האמת, וזו לא האמת וכו', עד שבסוף נשארת תוצאה אחת שאי אפשר להוכיח שהיא לא האמת. אמנם הדרך החיוב אי אפשר להוכיח שהיא האמת, אבל מחמת שכל השאר התוצאות הן בוודאי לא האמת, אם כן על דרך השלילה הוכחנו שהיא האמת. והנה בכל ענייני העולם הזה ניתן להוכיח בקלות רבה שכל דבר שירצה לעשות ולהשקיע בו את חייו הוא לא האמת. כמעט אומר שתכלית היא להתמחות במקצוע הזה וכי זו תכלית, או שתאמר שהתכלית היא לצבור עושר ונכסים וכי זו התכלית שלנו. ועל כן זו הדרך שבכל עניין ועניין יכול אדם בקלות להוכיח שאין שום תכלית בכל ענייני העולם הזה. אבל האמונה אי אפשר בשום אופן להוכיח שהיא לא אמת. נמצא שבדרך של הוכחה דרך השלילה, בוודאי המסקנה היא שהאמונה היא האמת. וזה דבר הנתון לחשבון נפש האישי של כל אדם ואדם. תרצה את האמת, תבדוק את עצמך ואת חייך, מה אתה עושה, במה אתה משקיע את כוחותיך, את כישרונותיך, את תקוותיך ואת חייך. האם הדברים האלו הם תכלית הבריאה? האם אתה מרגיש שאתה מקיים את שליחותך ואת תכליתך בעולם? אם תהיה אמיתי, תוכל להוכיח לעצמך בקלות שדבר זה הוא שקר, ודבר זה הוא שקר, ודבר זה ודבר זה וכו' וכו'. לכן תלך מדבר לדבר בעולם הזה, ותראה שהכל שקר. אבל שתגיע לאמונה, לא תוכל להוכיח שזה שקר. ואף אם תנסה להוכיח בכל דרך אפשרית שהאמונה אינה אמת, לא תוכל. בבקשה תנסה. וכאן אני מוסיף עוד דבר משלי. אפשר לעשות את אותו בדיקה שיש בורא לעולם. זאת אומרת, כל מה שאתם רואים בעולם, אתה רואה כוס, יש לה מישהו שברא אותה. אתה רואה ספר, יש מישהו שהדפיס אותו. אתה רואה משקפיים, יש מישהו שיצר אותו. אתה רואה מכונת גילוח, אתה רואה עטים, עפרונות, כל דבר יש מישהו שברא אותו. אז מה תגיד, דברים כאלה פשוטים, אם מישהו היה אומר לך, העט הזה נברא לבד, היית צוחק עליו. עכשיו, על כל העולם וכל הכדור הארץ וכל זה, אתה אומר שזה כאילו סתם נברא ובמקרה, ומי שקצת פיזיקאי ובודק את זה, הוא יודע שזה רחוק מהאמת, וזה אותו דוגמה. טוב, ממשיך הרב. פתח פיך. אם כן ראינו שהדרך השלילה בוודאי מוכרחים להגיע למסקנה שהאמונה היא האמת, אבל אין זה מספיק. כי אף אם האדם הגיע למסקנה שהעולם הזה כולו הבל הבלים, בוודאי זה מועיל לו בשביל ששוב לא יתה אותו העולם הזה, וזו כבר התקדמות עצומה. אבל עדיין ייתכן שהוא נשאר בחושך, ששואל אם כן, מאחר שכל העולם כולו שקר, מה האמת? אף שמבין שבשכלו שהאמונה הוכחה להיות האמת, אולם אמונה היא דבר המסור ללב, ואם אין לאדם בליבו אמונה, לא יעזרו לו כל ההוכחות שבעולם. אם כן, מה יעשה? מכאן מגיעים לדרך השנייה להוכיח שהאמונה היא האמת, והיא הדרך הפשוטה ביותר, לפנות לבורא עולם ולדבר איתו במילים פשוטות ולבקש ממנו שיראה לו שהוא שומע אותו. גם מי שאין לו אמונה בליבו כלל, והוא חושב שאין מי ששומע אותו ונראה לו שהוא משוגע שמדבר עם עצמו, על כל פנים מדבר מילים אלו ואף בלא אמונה. רק שיהיה ברצון אמיתי לאמת, וכך יאמר, הבורא, אני רוצה להאמין בך, אני רוצה להכיר אותך, אני יודע שאני יכול לראות אותך,
אבל אני יכול לבקש ממך שתעשה דברים של אדם יראה שאתה שומע אותי. אבקש שתעשה כך וכך, ואתה תעשה לי בקשתי. ואף אם בפעם הראשונה אמר שזה מקרה, וגם בפעם השנייה אמר שזה מקרה, אבל בסופו של דבר יהיה מוכרח להודות באמת שאתה שומע אותי ועושה בקשתי. ויבקש מהבורא לעזור לו בכל מיני דברים שכבר זמן רב שאינו מסתדר איתם. וכך יראה בבירור שאותם דברים שעד עתה לא הצליח בהם, עכשיו בזכות התפילה הם משתנים. וכך ידבר עם הבורא עד שהבורא יעזור לו להאמין בו ולהכיר אותו. אדם שילך בדרך זו יראה עין בעין אם רק ירצה את האמונה. כי אם אדם יעשה כן בכוונה אמיתית שהוא רוצה להאמין בבורא ולהכיר אותו, הבורא ישמע כל מילה שאומר ויעשה בקשותיו וייתן לו להאמין בו. אמונה זו תפילה. באמת לכל אדם יש אמונה, אלא שרוב בני האדם אינם חיים את האמונה, היינו שאינם יודעים כיצד מוצאים את הפועל אל הכוח האדיר, החזק והיחידי שיש לאדם בעולם הזה, האמונה. כי עיקר כוח האמונה בא לידי ביטוי רק כאשר האדם מכוח אמונתו מדבר עם הבורא על כל צרכיו. כל עוד שאמונתו של האדם אינה מביאה אותו לידי שיחה עם הבורא, אין זו אמונה שלמה. לכן בכל מקום שאנו מדברים על אמונה, פירושו תפילה. כי אמונה זו תפילה, כמובן בתורה, והיא ידיו אמונה. ותרגומו, והיא ידיו פרוסות בתפילה, וכאן מובא כי התפילה למעלה מהטבע, כי הטבע מחייב כן. והתפילה משנה הטבע, ולכן צריך אמונה שיאמין שיש מחדש, ובידו לחדש דבר כרצונו. כמה חסרונות יש המונים את האדם מלחיות באמונה, או שחסרה לה האמונה במציאות הבורא בצורה מוחשית ופעילה בחייו, דהיינו שאינו מכיר בכך שהבורא מצוי ומשגיח על כל פרט בחייו, ואמונה מסתכמת בכך שמאמין שיש בורא לעולם, ולדעתו הבורא נמצא אי שם בשמיים ואינו מתערב בחיי היום יום של הבן אדם, ולכן אינו חושב לפנות אליו בעניינים המטרידים אותו. או שחסרה לו האמונה שכל אדם יש את הכוח והזכות לפנות בשפה הפשוטה אל הבורא ולבקש ממנו עזרה בכל עניין ועניין, ולהתייעץ איתו ולספר לו את מועקותיו ולשתף בכל ענייניו. או שחסרה לה האמונה שהשם שומע אותו ומאזין לתפילתו לתפילת כל נברא. או שחסרה לו האמונה שהשם אוהב אותו ורוצה לעזור לו לכל נברא, בפרט למי שפונה אליו ומדבר איתו. או שחסרה לו האמונה של הרחמים ולחסד ולטוב של הבורא אין גבול ואין שיעור ואין מידה, ושיש לו אין סוף רחמים המספיקים בשביל לעזור לו בכל מצב, גם אם לא מגיע לו כלום. לכן האדם צריך להאמין שהבורא אוהב אותו תמיד, מחכה ומצפה לשמוע את תפילתו, מאזין לכל מילה היוצאת מפיו, ורוצה לעזור לו ולהטיב עמו. וכי כל תכלית של בריאתו היא משום שהבורא רצה להטיב עמו ולרחם עליו. וזה התענוג הגדול ביותר שיש לבורא, שיהיה לו כל טוב ושהוא יצליח בחיים, והכבוד של הבורא יגדל כשיהיה לו טוב, כשהוא יצליח. ולבורא יש רחמים בלי סוף ובלי תכלית, שיכולים להספיק לעזור לו ולהושיע אותו מהצרה הקשה והנוראה ביותר, אפילו אם לא מגיע לו, רק שיפנה אליו. אדם שמאמין בכך בוודאי פונה אל הבורא בכל עת ובכל רגע, מספר לו כל מה שעובר עליו ואת כל הקשיים שיש לו, ומודה לו ומבקש ממנו וכל דבר שחסר לו מתייעץ עמו וכו' וכו'. כוח התפילה. כל אחד מוכרח להבין היטב. לא הייתה לו אמונה אמיתית, היה יכול לפעול בשיחתו עם השם יתברך ולדבריו הפשוטים כל ישועה שהוא צריך לה בלי שום מגבלה טבעית. כי על ידי תפילה אפשר לפעול הכל ולשנות את הטבע, כמו שהבורא הוא כל יכול, כך כל מי שפונה אליו יתברך הוא כל יכול. כמו שאנו רואים בתנ"ך שמלא בסיפורים על מנהיגי ישראל והנביאיהם שחוללו ניסים ומופתים מחוץ לגדר הטבע לחלוטין, והכל בכוח התפילה. כמובן בגמרא על אלישע שכל הניסים שחולל כולם היו על ידי תפילה.
ידע שגם הנברא הקטן והגרוע ביותר, הבורא שומע אותו ורואה אותו, משגיח עליו ורוצה בטובתו. הוא מוכן תמיד לעזור לו, ותכף שהנברא פונה אליו באמונה במטרה להכיר אותו ולדעת אותו יתברך במילים שלו בפשטות גמורה, יכול הוא לפעול בבקשתו כל דבר ולהביא למילוי כל חיסרון כשיהיה, כי על ידי התפילה באמונה הפשוטה הוא מפיק ביכולת הבורא למלא בקשותיו. עד כאן.